הלו, אתם בקייטנה? קדימה. שוב, שתיים, ציר אחד. עם הפה וה... הפה וה... שוב, שתיים, ציר אחד. אנחנו עכשיו מגבירים קצת לקצב שלי על האח. קדימה. קצת, נשמו, זה הקצב, נשמו. תראו, אני לא עושה פדלים בכלל, תראו כמה אתם מתאמצים. חזק בראש, מי שחזק בראש, הכל קטן עליו. מי שאומר אני יכול, הוא יכול. ולהגביר טיפה, אפ! הקצב שלי. הלאה, הלאה, איתן, הלאה, הלאה. תמצא אותו. קדימה, חזק. הלאה, הלאה, איתן. הוא נשאר הרבה. הלאה, תה, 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 תה. הכל בראש, נכון? טוב מאוד, לך קדימה. שום דבר לא פה. הלאה, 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 הלאה. עבוד, עבוד, עבוד. גם אם יפנים, לך, לך, לך קדימה. הלאה, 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 הלאה. תן, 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 תן. טוב מאוד, מבט כמה שם, מבט. הלאה, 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 הלאה. עבוד, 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 עבוד. רפי, זה כדור לא משומש. אתה אומר? זה לא משומש. זה כדור של אורנט. אורנט, כדור פעם בנקודה בסיירת מטכ"ל השתמשו בו. הם נותנים פה מכה באיגוד הזה. נותן מכה, הכדור יוצא. אבל הוא מתפצל, הוא לא... הוא עף בכל כיוון. בוא תראה תמונה מעניינת. תראה, זה אתה? זה כשהייתי בן 20. זה לימדתי את הצרפתים, את כל מיני בטיון ז'ואנביל, הלוחמים של צרפת. סדרתי אותם, של הקומנדו הצרפתי. פה אימנתי את היחידה של נורייגה. נורייגה היה נשיא של פנמה, אימנתי את השומרי ראש שלו, מפה. זה הפאפי שלך, סגן אלוף בצה"ל, אריק שרון, רינה, אני. זה אתה? זה אני. זה ענק. זה שיהיה לך. מה קודם כל אתה צריך לכבד? הכי חשוב זה את עצמך ואת המדינה, ואתה צריך להבין שאין מדינה, רק מדינה אחת יש, מדינת ישראל, בה אתה חי ופה אנחנו נשארים ופה אנחנו לוחמים ופה אנחנו שמחים ופה אנחנו עצובים, אבל פה אנחנו חיים. זה משפחה שלנו ב-1940. זה אמא שלי. כשאני נולדתי היא נפטרה. בלידה. זה מוריס. הוא נספה בשואה. זה רוזה נספה בשואה.
אומרת, אני אסביר לך בדיוק את הכל, איך נספירו בהכל. גרמנים נכנסו, הלשינו על הילד, מוריס, אחי, שהוא היה בן 14 נדמה לי. אמרו לו להוריד את המכנסיים, ראו לו שהוא מועל. לקרו אותו. הוא ואחותי, עד לפני שנתיים, אני ידעתי שהם מתו ברכבות. אבל מצאתי את המספרים שלהם באושוויץ, שהם שרפו אותם באושוויץ. לי לא עשו ברית מילה, הסתירו אותי. ארבע אחים היינו בבית יתומים. אני זוכר כל מיני דברים שהתחידו אותי, שהפחידו אותי גם. אם לא היית חזק, היו עושים אותך סמרטוט. גם אם יכולו להיות. היו עושים אותך עבד שלהם. זה היה מאוד דומה. אתה תעשה לי את זה, אתה תצחצח לי את הנעליים, אתה תנקה את הקסקטה שלי. אתה... הוראות, הנחיות. זה אתה? זה אני. כן, הם כמו ילדות. אבל אנחנו, אני דומה לך פה, הייתי מאוד דומה לך. היתרון שהיה לי זה רוח הלחימה שלי. מה שעזר לי המון זה אומנות הלחימה, הג'ודו. יש משמעת, המון משמעת, הרבה דרישה. הייתי מתעמל ועושה קרבות בג'ודו, בג'ו-ג'יצו, בקראטה, באייקידו. מתעמל. כל הזמן זה מה שהיה לי בראש. וזה מי הבתי יתומים. אני למעשה התחלתי בעולם לבד, כי לא נשאר לי אף אחד. נשאר שם. גדי סקוניק. אני רוצה שישאר השם שאני עשיתי משהו בארץ. אני פיתחתי שיטות, תרגילים מסוימים. ושידעו שאני עשיתי את זה, שאני בניתי את זה. וחשוב שגיא ימשיך וגם יהיה שלשלת. שהשם סקורניק יישאר, שהם עשו משהו בארץ. בסדר? תסתכל אליי. אתה ממשיך עוד קרב לא איתו. לא קרה כלום. כי אתן קידה, שב. יופי, לסגור את הפנים. שש שנים במסלול. זה או להתנתק מזה, או להמשיך בזה, אם אתה רוצה שנגיע לאיזה אליפות עולם, שזה הקו שלי איתך. חלום שאני רציתי לעצמי, הצלחתי להביא תלמידים שלי לזה, חלק זכו באליפות עולם, והחלום הכי גדול שלי זה שאתה או עמית תהיו בפנים. ועניין אם זה גם חלום שלך. יכול להיות שזה לא מעניין אותך. מעניין? אוקיי, חוץ מזה אני... גם ראיתי ששיפרת מאוד את הלימודים. שזה בעיניי... אולי בתקופה שלכם יותר חשוב מלהיות אלוף עולם כרגע.
וזה, אני מאוד מעריך את זה שהתקדמת ככה. ציונים שלך יפים, רק תמשיך ככה. אתה יודע, צריך שכל, זה לא הכל מכות בחיים. אתם דור שצריך לימודים, השכלה. עידן, עידן, עידן! חבט הטלפון, כנס מהר לבשמי. חבט הטלפון, מה זה צריך להיות? מפה לקחו ילדים יותר קטנים ממך, יותר גדולים ממך גם, ושחטו אותם. צריך לתת לך הבנה בכלל לחיים. שהכל יכול להשתנות ברגע. תמיד צריך להיות חזק. תמיד צריך לדעת לעמוד על שלך. להיות אופי, להיות לוחם באופי. ולא להתפנק. ואתה עדיין לא שם. אתה מתחיל להתקרב. עוד קצת. פה סבא שלך גדל, באזור הזה. לקחו מפה את האחים שלו, את המשפחה שלו. שחטו אותם מפה. וזה מחבר אותנו מהשורשים שלו. למה שאנחנו עושים היום. אתה מבין? אתה תחשוב שהוא גדל פה כמוך וכמוני, בלי אבא. רק הרביצו לו פה, הגויים. ואנחנו עכשיו מתאמנים פה. אוקיי, אתה מוריד לי את הפנים. טוב. טוב, חמש חזק. אחד, שתיים, שלוש, ארבע. הלאה, קל לשם. הלאה, הלאה, צד, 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 לא להישבר.
כל אחד מכם גידלו בבית כן, בוודאי. אם נתפוס אחד אחד, לא את כולם ביחד. פה הסתירו אותנו תחת הקש. כשהגרמנים באו. היו החזירים. איפה אתה גר? עקב קירי. אני חייתי אצלו ורציתי לרוג אותו. בתור ילד. למה? למה תינופת היה? חלעת אדם, חמור, כי זה היה איש רע מאוד. וואלה, פה קיבלתי מכות. ממי? מהעיקרים. הייתי ילד. שמור. שמור. שמור כל הזה. אחר כך, שתיים. לא, שתיים. זהו, אני מחפש אותך. היי, אל תצום עיניים. או, טוב מאוד. מה עם זה? יאללה, צא, ארבע. קדימה. זהו. אתם גודלים עם כפית שמנת. שזה אתם מרשים לעצמכם להתפנק. אחרי הרבה שנים נהיית אבא שלי. בהתחלה היית מאמן שלי. היית קשוח איתי פי מאה ממה שאני איתם. תראה, אני הייתי יותר אבא שלי. אנחנו, גם הגירושים וגם כל מה שזה גרם, אז הייתי חייב להיות אבא שלו יותר מאשר מאמן שלו. והיה לו הרבה קשיים בדרך. שהיה יותר חשוב לי שיהיה לו אבא. מה שהוא גם תקופה לא רצה להתאמן כשהתדרשנו. עכשיו הוא באמת מוכשר. הוא באמת טוב. הוא יותר מוכשר ממני. אני מרגיש שאני איזה אבא חרה שמעניש את הילד שלו להתאמן, להגשים את החלום שלי דרכו. לא רוצה שזה יהיה ככה. אני לא יודע מה להגיד, מה לעשות. זה שיקול דעת שלך עכשיו. זה כבר לא שיקול דעת שלי. תשאל אותם אם יש עגלות פה. אה? גיא. כי אני לא אצליח ללכת. זה יצפוק לי את הרגליים לגמרי. מה יהיה? לא כל כך רציתי את זה. אין בולה. רצח בעיניים. אחד, שתיים, שלוש, יפה, ארבע, חמש, צא, אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש, לאט זה היה, תשע, שלוש, ארבע, חמש, שש, שבע, שמונה, תשע, כל פעם שאתה לא סוגר אתה חוטף. שמור פנים, פתח לי שפגט, תנוע. הלאה, זה המנוחה שלך. Baba. Baba.
תשאר, תשאר את השנייה. הוא עולה פה, אני מבקש. אוקיי. אתה עובד חזק? לא, אין, אין עכשיו. אין עכשיו, אין. אין לו. אתה רוצה להתכונן כמו שאבא שלך רוצה לאמן אותך, או שאתה רוצה להכשיל את לבד? זה לא, מה זה לא בא לי עכשיו? אז אל תתאמן בכלל. ולכל החיים שלך. אתה פה בונה את החיים שלך. אני רוצה אותך עם אופי. אתה רוצה את זה באמת? צריך לקחת אחריות. זו שיטה שסבא שלך פיתח. ואם אתה עולה, תעלה בכבוד, לא בצורה בלי כושר או לא מספיק השקעה. ותזכור שזה רק הפתח לחול. אתה כבר מתחיל להתקרב לגיל הזה שיש תחרויות בחו"ל. וזה דורש, אתה יודע, זה דורש, אבל תזכור דבר אחד, שברגע שהשקעת ונתת מעצמך הכל, אז ברור שאנחנו נתבאס אם תפסיד. באמת לא בא לי לעלות. יופי, יופי! כן, כן, כן!
לא רואה שום דבר, לא מעניין אותך. אך הכוונה שלך זה להוריד את היריב. עדיף נוקאוט ולא להפסיק, לא לתת לך להקים מהתמר אלו, חולשה. כשאתה קצת מפחד, הוא מנצל את זה. זה כמו חיה. שאתה מראה לה עם מקל, היא ניבלת. היא בפניקה, אז היא בורחת. עושים, אתה רואה, מקל, אתה נכנס. ובחיה טובה, תוקפת. אתה צריך להיות כמו סבא שלך. בכל תחרות הייתי אלוף. בכל תחרות התחגשתי, בכל תחרות ידעתי שאני אוכל אותה. שאתה מה? בכל תחרות היה לי בחינה. התרגשתי, אנחנו נורא דומים. נדע לך דומים באופי, גם בחשב, גם בחשבה. יש קצת דאגה, פחד, אבל זה שטויות. זה קטן לי, הוא תמיד. בהצלחה. אבא. הרבה. אנחנו ניתן את הכבוד לאבא שלי. אני הייתי אמור לעשות את זה, אבל הוא יעשה את זה. עד למטה. ואבא שלי כבר בין 70, זה יפה מאוד, מגיע לו הרבה כפיים. אבא, עולים, עידן סטורניק ומשה צביצ'י. מגירה מספר אחת, עידן סטורניק ומשה צביצ'י. סבור של התותח. שום דבר, אל תלחץ מזה. אתה רק חבק אותו, בערך. תן לי רגעים, יד שמאל. הלאה, לטחון את הרגל. חזרה לרגל, עוד אחד. אתה לוקח אותו, תן לי. קח לו את הידיים, ידיים, רק ידיים עכשיו, ידיים ורגל. הרדמת אותו, יש, הנה יש. ניצחת, זה איפון, הרדמת אותו. זה היה איפון. יפה מאוד. אתה יודע, התקף אסמה? זה, ראיתי לפי השפתיים בה. אל תוותר לעצמך. מוביל בנקודות. במקום ראשון עידן סקורניק. היה כבוד מאמי. עשינו את זה. הלאה. חלק לזוגות, קדימה. קח את הרגל. זהר על הפנים, כן. זהר מברכיות.
עוד פעם לביצים. תעמוד רגע, עמוד. עמוד. רגע, קום, מספיק, יאללה, קום. קום, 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 קום. בסדר, קום. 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 קום, קום, קום. זה כיף. תפסיק להתפנק. יאללה. סגור פה. תפוס אותי מהקלינץ'. תפוס. תן לאן שאתה רוצה. לאן שאתה... תן לי לביצים. לאן שאתה רוצה. זה הכל. אתה תלמד להגן על עצמך. אתה לא צריך לסמוך על היריב שלך שהוא לא יפגע לשם. היום הוא באוט לגמרי. לא נורא. הוא פגע לך בול פעמיים היום חטפת. אתה צריך להיות אחראי לעצמך. כשאתה מגיע ביום שלא רוצה, זה מה שקורה. אתה חייב לתפוס את עצמך בידיים. או שאתה לוחם או שאתה לא. אל תוותר לעצמך. אתה כאילו מוותר. מה לוותר? אתה מוותר מההתחלה, זה לא עובד. צריך לקבל גם כשקשה. לא קשור. זה בא בעקבות זה שאתה לא, אתה בכלל לא באימון. אם היית באימון, היית סוגר, היית חי את האימון, אבל ישנת. יאללה, תלבש. עידן, תלבש. הדור החדש הוא יותר טוב, אבל הוא עדיין לא מחדש שום דבר. פחות כבוד יש. ופחות כבוד אחד לשני, וזה חבל. הכבוד הוא כרוך באומניות הלחימה. לפעמים אתה צריך לקוט קידה גם כשאתה יודע שאתה מנצח, לקוט קידה ולצאת החוצה. זה לא רק בכל תחרות, זה בכל דבר, כל דרך. אני החלטתי דבר פשוט מאוד. זה לא פשוט, לא פשוט לומר, אבל קשה להתפרד מאיזשהו דבר. אני החלטתי להעביר לך את השרביט. זאת אומרת, את הנושא של ה... כל אומניות הלחימה, מעביר את זה אליך. ואתה צריך להמשיך לפתח את השיטה. זה לא מוקדם מדי? אף פעם לא מאוחר, לא... ולפעמים מדי מאוחר. אתה הוכחת לי הרבה דברים, גם בהדרכה שלך, גם בתלמידים שלך, גם ביושר שלך, גם בהתנהגות שלך, ולך החלטתי להעביר את זה. א', אתה בן שלי, והבאת לי את הכבוד הגדול ביותר. עד היום אתה מאמן, מאמן ברמה בלתי רגילה. אני לא מכיר הרבה אנשים, ואני מדבר בכנות, שמגיעים לרמה שלך. עובדה שעברת סמינרים בחול, בהולנד, יחד איתי בצרפת, והקשים ביותר זה היה עם המייסטרים בהולנד. ופה הוכחת מי אתה. אומנם היית כל הזמן תפה שלי, היום אני... משאיר לך את הכל בידיים. לא חשבתי שזה כל כך מהר יגיע. וחשוב לי שתמיד, ואמרת לי שתהיה איתי. וגם אם אני ראש השיטה, אז אתה נשיא השיטה. והאבא של השיטה. זה עושה לי הרגשה יותר נעימה, שאני חושב ככה. וזהו, אני מקווה להמשיך לייצג את השיטה בכבוד. אני יודע כמו שאתה עשית. הדיבורים זה לא הכוח שלך. לא החלק החזק. אבל אין צורך, גיא. זה בסדר גמור. אל תהיה
לחוץ מזה. זה אחריות גדולה מאוד, גיא. זה לא קל, לא קל. זה אחריות, זה מוסרי, זה חינוכי, וזה מדיני אפילו. זה שייך לנו, למדינה, למדינת ישראל. פה בניתי, אני מהראשון שהתחיל באומניות הלחימה בארץ. ולא לשכוח שאני נתתי לך את זה בשביל לשמור על זה לצמיתות אליך. להעביר את זה הלאה. עלה בעזרת השם לילדים שלך. כי המדינה צריכה שיהיו אנשים לוחמים. שנה לארצות הברית, מתאמן עם הכי טובים, דופק שם אימונים בלי סוף, אין מצב שלו, אני באתי לצרפת בג'ודו. במשך דקה וחצי זרקתי את כל האלופים בג'ודו, קרקע, תחנתי אותם. הם בנו עליי שאני אלך לאולימפיאדה שם. עכשיו זה הכסף, אנחנו אכלנו צינורות בלי כסף. אפילו את הנסיעה לא היה מכסה לנו. אתה מבין? ראית עכשיו מה זה? קרבות. מי שעולה לקרב כזה חותם על מוות. שווה את הכיף. לא תמיד. הוא בא אליך, אתה יורד, הוא הולך אליי. באון. זה לא ריצה, זה מנוחה. עוד דקה אתה אצלי, אמיר. אתה מחליף את עידן. לדקה סט. אין בעיה, אל תרוץ, אל תתאמן לך הביתה, אני מאמן את אמיר. קח את הדברים לך הביתה. אני לא יכול לרוץ על הרגל. קח, צצור, עצור. מה לעצור? נגמר. האימון שלך נגמר, אני מאמן את אמיר. מה לעשות? לך מפה, לך לשם. מה? עזוב אותי. יאללה, בוא. חבא את המכשיר. בוא, שים כפפות. מגל, ישר. מגל, אוקיי? סט את הקבר, הלאה, צא. טוב מאוד. טוב מאוד.
מצוין. ו. יפה. ו. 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 חמש. אחת. שתיים. בשנתיים האחרונות לא היה לך הרבה אימונים שהרגשתי, וואו, הבן שלי רוצה. אז מה אני צריך לעשות כדי ש... מה צריך? מתאמן. אני מתאמן, מה אתה... לא יודע, עידן. אני לא יודע מה אתה רוצה. אל תרצה אותי. אתה תעשה מה שטוב לך ומה שכיף לך. אני לא רוצה בכוח. ההחלטות הן שלך. אז אנחנו חוזרים מחר לארץ. צריך להחליט דרך. אתה תחליט. סרטון. תשלם לך? כשאתה עייף, תגיד לי, אני קם לעצמי. לא שם מדריך. אני לא רוצה מדריך. למה עכשיו מדריך? אני לא רוצה מדריך. השטיפת מוח, קיבלנו אותה מספיק. וכאן. שרציתי. כך, פאפי. שרציתי. זה התנורים. פה שרפו אותם. מה זאת אומרת? זרקו את הפנימה? איפה פאפי? בוא תקשיב אותו. פה אח של אבא, מוריס, הוא היה קטן מדי. שמו אותם בתאי גזים ושרפו אותו פה. אז בוא נשאל את אבא, לך תשאל את אבא אם הוא רוצה לעשות קדיש וזה נצא מפה. מכאן, תצא מכאן. פאפי, אבו, אתה רוצה לעשות קדיש? שם שרפו את זה. לא יכול לראות. לא? טוב שאתם רואים. תן לי לפקוט. הוא לא רוצה. אין חיס לו גם ככה. הוא הכניסו ילדים, נשים. טוב שאתם רואים. צריכים להעביר את זה הלאה והלאה. טוב שיש לנו מדינה. מדינה שלנו. אני לא רוצה לראות יותר.
להגן על עצמכם. זו מדינה ריבונית ששורר בזה הרבה הרבה הגנה עצמית. כל שיטה היא טובה, תלוי ברוח של האדם. לא להשתמש בזה לרעה, אלא רק לעזור לזולת ולהציל לפעמים את עצמך. בהצלחה, ושלנו חג שמח. וגם אני עם ישראל. היום זאת הצלה בפומבית, אני מביר את השרביט לבן שלי. אני מאמין שאתם תהיו מסורים לו בלב ובנשמה. עד על דרך שמאל, על הרצפה. תקוד גידה. Thank you.